יש עם מי לעשות חסד, תביא לי אותו. נתינה אינסופית. ויתור אינסופי. אין לי שום רצון עצמי. כל הרצון שלי זה להיטיב לחוצה. זה אברהם אבינו. זו רבקה אימנו. ויביאה אוהלה והנה היא שרה אימו. בואי נעזות מלכת הנתינה. הפרשת חלה זה נתינה ממני החוצה. הדלקת הנר זה להאיר לעולם, להאיר את השבת לכל העולם כולו. ענן קשור על העול, שמירת טהרת משפחה, רבותיי, זה ויתור עצמי. שמירת טהרת משפחה היא ויתור עצמי. יש אנשים, אתה מדברת על חצרת משפחה, מתעלפים. איך אני יכול? איך אני יכולה? זה לא יכול. הלו, תוותר. תוותר. אנשים חושבים שהם עושים טובה לקדוש ברוך הוא. הלו. שמירת טהרת משפחה זה בונה אותך להיות קודם כל בן אדם. אוי ואבוי, מה אומר הזוהר הקדוש על, על האדם שנמצא עם הנידה? לת מסעבו תקיפו בעלמא כי מסעבו דנידה. אין טומאה גדולה בעולם יותר מטומאת הנידה. אוי להם לאותם בנים, אומר הזוהר הקדוש, שנולדים מטומאת נידה. אילון חציפן דעלמא, הילדים הכי גרועים שיש בעולם. מסכן הילד הזה, ההורים שלו אשמים איך שהוא נראה. פרא אדם רוצח, מטורף, אבא שלו ואימא שלו, שעשו כזה דבר נורא והיום, שהביאו אותו בטומאה לעולם. טומאת הדנידה מדלג עלוי. דברים מזעזעים. מה אתה עושה? מה אתה עושה, גברת? אימא של אימא של אימא שלך במקומות הכי מסוכנים בעולם שהיו צריכים לשבור קרח. לא מקווה כמו היום עם קרמיקה. לא מקווה כמו היום עם קרמיקה, עם חימום, מים חמים. מקווה מים חמים. לא היה דבר כזה מעולם. זה דברים של שנים האחרונות, של מאה שנה האחרונות. מקווה זה היה קרח. שוברים את הקרח, נכנסים, יוצאים סגולים, הולכים הביתה. זהו. אם מת, מת, חי, חי. זה הגדרה. אתם יודעים מה שזה? תורף!